לצד מיליוני האוהדים המאושרים של ריאל מדריד, יש ישראלית אחת שהייתה מאוד מרוצה אתמול. כמה מרוצה? שמעו אותה בערך מפריז עד לכאן. ככה מישל גרציג צרכה אמש בסטאד דה פרנס בפריז כשנשרקה שריקת הסיום של גמר ליגת האלופות. אתם אולי ראיתם את השידור החי של המשחק מהבית בערוץ הספורט, אבל מישל הייתה ביציע, משקיפה במתח שהתפרק ברגע הזה. וזה מה שהיא אמרה לנו לפנות ערב, עדיין מחזירה לעצמה את האוויר בריאות. היי גיא. וואו. אני צריכה רגע לישון כמה שעות. וואו, איזה טירוף. אני לא יודעת מאיפה להתחיל אפילו לספר את החוויה ואת מה שקרה אתמול. טוב, חבר שלי עשה חתיכת היסטוריה, לא? היה באמת מטורף. וכל כך אמוציונלי, ובטח ראיתם את הסרטון שלי, בוכה את חיי. זה פעם ראשונה שלו שהוא לוקח חליפות בליגה אלופות, וידעתי כמה הוא רוצה את זה, וכמה זה חשוב לו, וכמה הוא כך התרגש ליום הזה. ובנוסף לכל זה, לא רק שהם ניצחו את זה, הוא נתן את הופעת חייו. כן, כבר שנה אנחנו עוקבים אחרי הזוגיות הזאת של הדוגמנית היפה מישראל והשוער הבלגי במקור של ריאל טיבו קורטואה, שאם היינו פרשן יותר מדי מאוחר בלילה. יושב עליך יפה פרשן ספורט. מישל זכתה גם היא לתמונה עם הגביע בסוף הערב. אם חשבתם ששלחו אותה עם המזוודות במטען בגלל הגודל שלו, אז פחות. הקבוצה עלתה על המטוס חזרה הביתה למדריד כבר בלילה, והגביע צמוד אליהם. קריירת הדוגמנות של מישל ממריאה בתקופה האחרונה, החשיפה הגדולה שלה לא מזיקה. אלה למשל צילומים שלה למותג ההלבשה התחתונה פיקס. עכשיו המתח הגדול נרגע, אבל זה לא שיש להם זמן להתאושש יחד באחוזה שלו, שכבר הראינו לכם בצילומים של מישל בעבר. היום הזה מלא בחגיגות ורעיונות לתקשורת. כולם רוצים חתיכה מטיבו היום, ואיזה כיף למישל שהוא כולו שלה. ישר אחרי המשחק עלינו למגרש וחגגנו שם כל המשפחות. אחר כך טסנו איתם במטוס עם כל השחקנים והחגיגות המשיכו שם. באמת חוויה משוגעת. וישנו שעה, אבל האדרנלין עדיין זורם בגוף, אז אי אפשר לישון. וזהו, והם ממשיכים בחגיגות. יש לנו סיבלס, והם עושים ככה סיבוב עם האוטובוס בכל העיר, כל מיני עצירות בכל מיני מקומות, ואחר כך מגיעים לברנבאו, ושם הולכת להיות חגיגה ענקית. וזהו, ההתרגשות ענקית. אנחנו נראה לי עוד לא מעכלים את מה שקורה, אנחנו לא תופסים את גודל ה... את גודל הדבר הזה, אבל איזה כיף, מגיע להם. איזה כיף. יש לי חיבה לזוג הזה שנראים גם ככה, כאילו הורידו אותם הרגע מעוגת חתונה גדולה.